שוב שלום לכם זוגות יקרים וברוכים הבאים לסדרה חתונה נכונה בקורונה, והיום איתנו על הפרק כל נושא האוכל והתפריט בחתונה שלכם בזמן שאין אולמות. מה בעצם עושים בתקופה הזאת שאין איפה להתחתן וכל החתונות הן ככה מה שנקרא מאולתרות בתקופה הזאת, ולכן הזמנו לפרק הזה את שגית רבלסי, שהוא כבר 15 שנה, מעל ל-15 שנה, חורש את כל מטבחי האולמות בארץ, והיום הוא גם בעל אולם, אולם סיאטה בראשון לציון. נכון, נכון. ובתקופה הזאת של הקורונה הוא נאלץ ככה להמציא את עצמו מחדש ולהיות יצירתי, ומתחיל להביא את האוכל עד אליכם לחתונות, מה שנקרא. וכשאני יכול לספר שכשהתחלנו כאן את היוזמה של לעשות כאן חתונות במתחם במתנה, אז היינו צריכים קייטרינג, ובאמת ככה התייעצתי עם חבר, עם חבר ממש טוב אפשר להגיד אפילו, עם סגי, מה עושים בתקופה הזאת, ואיך למעשה מביאים את האוכל חם וטרי, ובאמת שיהיה כמו חתונה. וחדיש. וחדיש, והתקני. אז סגי יספר לנו. שלא יורגש כאילו קייטרינג. בדיוק. אז כן, גם אני, אתה יודע, הרבה אירועים שהתבטלו אצלנו, הלכו ועשו את האירועים בבית בסוף, וכל מיני דברים שכאילו היה מאולתר ורצו לכבד את גם את המשפחה הגרעינית ולהביא דברים הביתה. אז, ולא רצו עוד פעם את הצלי ביין ואת החריימה ואת הדברים האלה שכאילו הופך לקייטרינג, ורצו לעשות אוכל באמת כמו שצריך. אז פשוט מצאנו את הדרך להוציא את האוכל של האולם כמו שהוא יוצא, בצורה קצת יותר מודרנית ועדכנית, ושזה יגיע בצורה מגניבה של מארזי רוח כאלה, של כל מיני קורסונים ממולאים והראיס וקוביות סלמון ודברים כאילו שמגיעים באמת, וסלטים קצת יותר פרשים ולא המבושלים הטעימים של הבית, כן? אבל כאילו קצת יותר... לא יודע, כל מה שאני מדבר איתך, אני נהיה רעב, אחי, זה לא יודע איך להסביר את זה. כן, מצאנו את הדרך להביא את זה, שזה יהיה גם בבית וגם ירגיש עדיין אירוע וחגיגה, וכאילו שלא ירגיש עוד ערב קידוש ומשהו ביתי מדי. אני יכול להגיד שכאילו, אתה יודע, אני מדבר פה עם המון זוגות שבאמת לא יודעים מה לעשות, וכאילו בראש שלהם, המילה קייטרינג היא נתפסת כאיזה משהו של חס וחלילה אבל, כן, שבעה. תנזיה וזיתים מבושלים. כן, בדיוק. לא, אז זה גם, זה טעים רצח, אנחנו הצעירים לא מבינים עניין, אבל כן, אין מה לעשות, דברים צריכים לבוא קצת יותר מגניבים, צריך לבוא קצת אותו הגברת בשינוי אדרת, מה שנקרא, אותם דברים כאילו שהמשפחה אוהבת ואנשים אוהבים לאכול, ולהגיש את זה בצורה יותר עדכנית ויפה, עם צלחות יפה, ואתה יודע, זה מה שמביא בסופו של דבר. זאת אומרת, להביא רמה של אולם לתוך וילה, כן, סלש... כן, אפילו לא אולם, מסעדה, לכל דבר ועניין. וואו. לתת לבן אדם להרגיש שהוא נמצא במסעדת שף, ולא שהוא בא לעוד אירוע, וכאילו, אתה יודע, כזה על הדרך, בעיקר שזה, אתה יודע, תקופה בסה כזה, והאירוע מצטמצם, וואו. ואנשים זה. אז כן, לתת לבאמת לאנשים הרגשה שהם עשו, שהם עשו לעצמם את האירוע, כאילו, שהם עשו את מה שהם חלמו עליו ומה שבא להם, והם לא ירגישו שאתה חסר. בסופו של דבר, כאילו, אחד הדברים הכי חשובים באירוע זה למעשה האוכל. כאילו, אנשים אומרים לי... בדיוק, אנשים אומרים, שמע, אני מזמין אורחים, אני מביא אותם, מארח אותם בחתונה שלי, באירוע שלי, אני רוצה שיהיה להם אוכל, בסופו של דבר, the best, וכאילו, יש להם את הפחד הזה של, אם אני לא אעשה באולם, אז מה היה האוכל? אז קודם כל זה מרגיע, כשאתה בא ואתה אומר... כן, מצאנו את הפתרון, כי אתה יודע, בסופו של דבר, אם אתה מבאס את הלקוחות שלך, אתה לא ממשיך, ואנחנו צריכים איכשהו לנסות לשרוד את הסיטואציה הזאת, כדי שמי שמתחתן אצלנו יבוא לעשות אחר כך את הברית. נכון. זה מה לעשות, זה ההמשכיות שלנו. להוציא אנשים מבסוטים, ולא העיקר לעבוד. נכון. אז כן, מצאנו אחלה שיטה, גם להביא דברים במלא מלא וריאציות וצורות, כדי שזה לא ירגיש קייטרינג, ולא ירגיש אוכל ביתי מוכן, וכן יגיע בסופו של דבר יפה, וממש בהרגשה וברמה של מסעדה ואירוע לכל דבר בעניין. זאת אומרת, וברמת העריכת השולחן עם המפית והצליח... הכל, הכל, הכל. תראה, עמדות בופה וכאלה אסור לעשות. נכון. אז אנחנו פשוט עושים את המנות קטנות ונותנים כבר למלצרים להסתובב בין האורחים, שזה גם כבר מגניב. זה גם איפשהו לדעתי יותר יפה, כי אתה יודע, אנחנו מצלחתים כבר את המנה הקטנה, שזה גם כבר מגניב לאורח. שזה בעצם איך שאנשים מגיעים, זאת אומרת, מתיישבים במקום עמדות של קבלת פנים. כן, המלצרים ניגשים אליהם, מראים להם את העמדות שיש כביכול כבר על הצלחת, והם יכולים במקום לקום
ובאמת כבר יש להם את, את זה על השולחן, ויביאו להם את זה גם 400 פעם אם צריך. מדהים. מנה ראשונה, מנה עיקרית, דעת השולחן. ראשונה, בצורה של שירינג, אפשר בהגשה אישית, אפשר ב, בסוג של, אתה יודע, מרכז השולחן מגניבים, מה שרוצים, אותו דבר כמו באירוע, לכל דבר ועניין. גם הקינוחים? מה עם החבר'ה שאוהבים את המתוק? הקינוחים זה אין מה לעשות, תראה, זה השיא שלנו, כל הצ'ורוס שלנו, וואו. והגלידות שלנו, שאנחנו נותנים אותם כאילו, אתה יודע, גם עכשיו, אמנם הצ'ורוס הוא קצת יותר אפוי ובצורה אחרת, אבל הוא, זה מורגש, לא מורגש בטעם בכלל, מגיע עם הסילן ועם המייפל שאנחנו אוהבים, וגלידות שהכל מחלב שקדים וקוקוס, וואו. וכל הפקנים, וכל, אתה יודע, בלגן, שולחן בלגן, מה שנקרא. מטורף. מגיע לכל אחד, באישי, אתה יודע, קורונה, אין כבר את הבלגן האלה, אבל זה יוצא מושלם, ובאמת... ברמת אפילו השתייה, זאת אומרת, שתייה קלה עכשיו. שתייה אישית, בטח, קולה, זירו, אתה יודע, של קוקה קולה, הכל כמו שצריך. אירוע לכל דבר ועניין. מי שהיה בא אליי לאולם, מבחינתי לאן שאני הולך איתו, אני מביא איתי את האולם. ככה, עם ה... וואו, עם ה... כן, כי זה השם. בלי הקירות. אתה חתום על זה בסופו של דבר, זה לא משנה. כמו שאתה אומר, אנשים מדברים על האוכל, גם אם יבואו עכשיו למלון והאולם הכי מפוארים בעולם, ברגע שהם לא נהנים, והם לא מרגישים חוויה של שירות טוב, ולא מרגישים חוויה של אוכל טוב, הם לא יחזרו, והם לא נהנים בסופו של דבר. מדהים, ואפילו המחירים הם טיפה אפילו יותר זולים ממחירים של אולם, כי בעצם אין את הסחירות של האולם, אין את ה... הסחירות לצערי נשארה, אבל... אבל כן, אתה יודע, אנחנו באים לקראת הזוגות, ואנחנו באמת נטו רוצים להישאר עם הראש מעל המים, ולא עכשיו, כי לעשות אירוע בקונסטלציה, כמו שאנחנו עושים עכשיו בחוץ, בזמן רגיל, מן הסתם שזה עולה הרבה יותר כסף, כי אנחנו כבר, אתה יודע, מקלים על עצמנו ומביאים את כל הציוד הנדרש, פה אנחנו מבינים שאנחנו צריכים למצוא את הדרך להוזיל לעצמנו, להוזיל לזוגות שלנו ולהוזיל ללקוח, שאתה יודע, גם אנחנו לא נצא מזה מיליונרים, והזוג באמת יוכל לעשות את זה בצורה הכי סבבה לו, עם כל זה שיש כאלה שגם, אתה יודע, בסופו של דבר, אכלו מזה ביסים וכאלה שהם, ירגישו שהם לא נפלו, שהם באמת בסופו של דבר היום שלהם, הוא יהיה הכי מושלם, והם יזכרו אותו גם לטובה. לא, כן, כמו שאומרים, בסוף נצחק על זה. נכון, תכף כן, בסוף זה יעבור, זהו, התקופה הזאת תעבור והיא תהיה מאחורינו, צריך לדעת לשרוד אותה, גם אנחנו כבעלי מקצוע בסופו של דבר, וגם הזוגות שאין מה לעשות, הם חווים חוויה לא נעימה, אבל בסופו של דבר זה ערב אחד, וזה הערב הכי מדהים שהם דמיינו בחיים שלהם. וגם אנחנו רוצים שיהיה להם הכי מדהים. זה השיתוף שלנו ביניהם. הזוגות יקרים, לא להיבהל מהמילה קייטרינג, פשוט צריך למצוא את האנשים הנכונים שיעשו לכם את האוכל ושיעשו אותו טעים וטוב. אז קודם כל, סגי, תודה רבה לך על הכל. תודה לכם וכל הכבוד. ובאמת, כל זוג שיגיע לכאן, טוב, אני מכיר אותך אישית כבר המון זמן, ועבדתי איתך בכל המקומות שלנו, וזה באמת עזרה לכם, ועזרה גם לנו, באמת, כל הבעלי מקצוע שמסביבנו, זה נטו שיתוף ביחד, וזה בסופו של דבר השמחה שלכם, אז... אוהבים אותך, אוהבים אותך. שמה טובה.